שלום אנשים, מה קורה? אנחנו בסקייוורס, ב-i פיקסל, וכן, יש לי טקסטור פק חדש, וגם אני שיניתי את האותיות לאנגלית כמו שאתם רואים, שזה אומר שאני לא עד כדי כך נוב, קצת התחלתי להבין אנגלית, ועוד שנייה חוזרים אליכם. הנה חזרנו, עכשיו אנחנו משחקים בסקייוורס. אין לי קיט הכי טוב בעולם בסולו, יופי. כאן, הנה זה מגיע. את כל אלה אני לא צריך. בואו נשים שתי תיבות. יופי. 64. שתי שיקויי רעל. ומה עוד? יש איזה שרפנס 1. ניקח גם את זה ליתר ביטחון. הג. גם זה. אוקיי, אני צריך את זה וזה. אין לי אנדר פרס וזה די מפחיד אותי, למה אין לי מה לעשות פה עכשיו. אם אני אפול יהרגו אותי ישר. ויש לכולם חץ וקשת, אז זה מפחיד לבנות פה. רק אני לא מקבל פה חץ וקשת, כאילו הסרבר עושה לי דווקא. הנה, הוא יציע לי עכשיו לבנות אליי, נראה לי. אללה אכבר, בוא נרוץ אליו. מה זה היה? וואי, מה זה היה? וואו. איזה אקר. אוקיי, אז אני החלטתי שאני אנסה להראות לכם את כל הסוגים של הסקייוורס שיש פה. יש כאן רק 3, יש סולו, יש טימס, וגם יש מגה, שמגה אני הכי אוהב בעולם. מגה זה אומר יש 100 אנשים בתוך סקייוורס אחד, וזה נותן קבוצות ענקיות. טימס זה מה שאני עושה עכשיו. זה בקיצור. אוי ואבוי. רגע. יש לי חרב, אל תקרב אליי. מה זה? איפה הוא? לאן הוא הלך? לאן הוא הלך? ואיך אין טימס של 3? אוי, זה משגע אותי, והם הולכים גם להפיל אותי עוד שנייה. אוי ואבוי, הם יקפצו עליי 3. אללה אכבר. הופה. נו באמת, איך הם טים של 3? נו באמת. זה מתחיל לשגע אותי. מה זה היה הדבר הזה? טוב. אוקיי, אז רציתי להראות לכם משהו. אמרתי לכם שיש מגה. אז בכל פעם שאני נכנס... מישהו זרק יהלומים. אי אפשר לקחת? לא. טוב, כל פעם שנכנסים למגה יש פתאום כניסה שרואים, הנה זה מגה, שרואים כמה אנשים יש שם, אז אני רוצה רק שתראו את הכניסה הזאת. זה עולם כזה גדול, זה הולך להיות מלא כולו. בינתיים גם כבר יש כאן הרבה אנשים, ותחכו לראות את המשחק. אוקיי, אז הנה אנחנו במגה, יש כאן מלא, מה זה היה? וואי, זה מטורף. אנחנו במגה ויש כאן 1, 2, 3, יש 5 אנשים כולל אני. שזה טוב, 5 אנשים זה סביר. הם שמים כאן הרבה צ'סטים בגלל זה. שזה טוב מאוד, בצ'סטים יש הרבה דברים. הופה, צ'יפסיונר. כמעט הכל פה שלי. יאללה, בוא ניקח את כל אלה. בוא נראה מה הם השאירו לי פה למעלה. גם במגה הם נותנים לכל אחד חליפה. לכל אחד הקיט שלו חייב להיות עם חליפה. אם לא הלך עליו, זהו נגמר. כי זה מאוד מאוד חשוב פה חליפה. אם אין לך חליפה טובה יהרגו אותך בשניות. למה בצ'סטים, יש כאן צ'סטים מאוד מאוד טובים. רוב הצ'סטים יש חרבות ודברים מדיימונד. אז כן, זה די מסוכן. אחרי זה נראה לי שאני אגמור את הפרק כבר.
למה זה יותר מדי בשביל פאק, מישהו ירה בו. זה נראה לי קצת יותר מדי בשביל פרק. מה זה היה? רגע, הוא היה לו משלנו? מה זה היה? איך הם השתלטו עלינו? אוקיי. טוב, אז תודה שצפיתם. ובאמת תודה על הצפיות, ורציתי להגיד תודה על כל מי שצופה. לא יודע מה אתם מוצאים בי. אני לבד, אני מסתכל על המראה, 21 צפיות. מה הם מוצאים בי אלה? אז כן, ותודה. תנו לייק וסאב. IP של כל מי שלא מכיר יהיה בדיסקריפשן. תודה רבה.